לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. ב-2022 קראנו לאנשי המערכת, לקוראים, לגולשים, דרך קשת, דרך מקו, ובחרנו באותו שנה 22. הגיעו לישראל עשרות מכוניות חדשות, חלקן חשמליות ומתוכן מותגים שזו הפעם הראשונה ששמענו עליהם. וואלה, והנה חמש הפינליסטיות. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. אוקיי, לפי א'-ב', נתחיל בג', ג'ילי, עוד מותג סיני שהגיע השנה ואפילו לא ידענו לבטא את השם שלו, אבל לא, יש אבא. יותר נכון, הוא האבא של וולבו, ואולי בזכות זה יש לנו כאן מוצר שהוא די אפוי. כן, הוא גם המותג הכי נמכר בסין. לאוטו הזה יש 204 כוח סוס, סימפטי לנהיגה, אבל לא בגלל זה הוא כאן. הוא כאן כי הוא שבר את מחסום השקל לאוטו חשמלי. 145,000 שקל ל-SUV חשמלי. SUV קומפקטי עם טווח של כ-450 קילומטרים. ג'ילי ג'אומטרי סי. טסלה מודל 3, המכונית שכל כך הצליחה בעולם, סוף סוף הגיעה אלינו. הגיעה אלינו ועשתה כאן בדיוק מה שהיא עשתה בכל העולם. זאת אומרת, היא שברה את מחסום הפחד של אנשים מאוטו חשמלי, וגררה אחריה את כל שוק הרכב. מה זה שברה את המחסום? יותר מ-6,000 אנשים הזמינו טסלה, וזאת מבלי לנהוג בה, אתה יודע מה דני, מבלי לראות אותה. היא גררה את כל עולם הרכב לחשמל, והיא גררה את המכוניות החשמליות לבוא עם המודה הזאת של הכל בפנים, הכל בתוך המסך. אבל למרות זאת היא כאן היום, בצדק. טסלה מודל 3. יוד, יונדאי איוניק 5. יונדאי, המותג הכי נמכר בישראל. ועכשיו חברת יונדאי התחילה לשלוח זרועות לכל מיני מקומות שהיא לא הייתה בהם קודם. למשל, היא יצרה את ג'נסיס, מותג יוקרה שמצליח לא רע בישראל. ואוטו חשמלי, איוניק, אוטו כל חשמלי עם טווח של 400 קילומטר. אוטו בהחלט ראוי. כל כך ראוי שלמרות שהוא נמצא ב... סגמנט CSUV, קומפקט SUV, יש כאן בסיס גלגלים שעד לא מזמן היה שייך לרכבי הפאר. בסיס גלגלים של 3 מטר, שזה אומר שמאוד מרווח פה. ולא רק מרווח, יש גם מערכת הפעלה יפהפייה ונוחה לשימוש. חבל שהגרסה הזו עולה 217,000 שקל, כי אחרת הוא היה הרבה יותר פופולרי. יונדאי איוניק 5. מרצדס בנץ S-Class. אתה יודע, דני, זו אולי אחת מהמכוניות היחידות שאני מעדיף לשבת מאחור ולא מלפנים. נראית לי מיס דייזי? בדיוק. לא מאמין לך. אתה יודע למה? למה? כי זה אוטו שכיף לנהוג אותו. ראית איך הוא נוסע בנס הרים? כאילו היה אוטו קטן עם ההיגוי האחורי הזה שלו, עם הכוח, עם ההגה הטוב. תשמע, זה אוטו מדהים לנהיגה. וזה לא בא על חשבון הנוחות הנסיעה או האבזור, הלוקסוס שיש כאן. יש לנו אפילו רמקול מהתקרה במרכז למעלה. אתה יודע מה? אני לא יודע מה חסר לי כאן. אני גם לא, אני יודע מה סש בגב יש? יש. מרצדס, בנץ, S-Class. לא צריך להגיד יותר, כולם ידעו שהגעת. פיי פורד ברונקו. ושיסלחו לי המגדריסטים למיניהם, זה אוטו של בנים. אתה יודע, בפורד ראו במשך שנים על שנים איך ג'יפ נהנים מהפירות של הרנגלר והרוביקון, שיש להם את שוק האפטר מרקט הכי גדול בעולם. והם אמרו, אוקיי, מה איתנו? אני באמת שלא יודע מה הם אמרו, אבל אני יודע מה הם עשו. הם עשו את רכב השטח שנראה הכי טוב מכולם. גם בעיניי הוא נראה הכי טוב מכולם, אבל זה לא בא על חשבון היכולת בשטח. והפעם, רכב שטח אמיתי שיש לו גינוני כביש שהם סבבה לגמרי. טוב, מה יש להוסיף? תסתכלו, אתם, מה האוטו הזה יודע לעשות.
פורד ברונקו. אגב, אם אתם רוצים לקנות רכב חדש, אתם מתקשרים למחלקת הייעוץ באוטו, כוכבית 3262, ואתם מקבלים ייעוץ אובייקטיבי, ראוי ובחינם. כוכבית 3262. זהו, הגענו לקו הסיום. 5 מכוניות, הפתעה אוהד, 2 מארצות הברית. 1 מסין, 1 מקוריאה ואחת מגרמניה. אבל יותר מזה, דני, לראשונה באוטו השנה יש רוב חשמלי ב5 הפנליסטיות. אם עוד לא שמעת אוהד, שם העולם הולך, נוסע. בקיצור, בואו נתחיל לנפות. והמכונית הראשונה לצאת מכאן היא המכונית הכי טובה שיש כאן, ואולי הכי טובה בכלל, מרצדס בנץ S-Class. והיא יוצאת מכאן כי היא בדיוק מה שציפינו ממנה, לא יותר. אז אוווידרזיין מרצדס. השני לצאת הוא גם זה שאני אישית הייתי שמח לצאת איתו הביתה, פורד ברונקו. הסיבה היא, הוא נשתי מדי. והשלישי ללכת הוא היונדאי, היוניק 5. לא כי הוא פחות טוב מאחרות, אבל להם יש איזשהו אי-פקטור. הגענו לשתי המתמודדות האחרונות, חשמליות למהדרין, ג'ילי גיאומטרי C וטסלה מודל 3. ולמרות שג'ילי הנגישה את המכונית החשמלית לכל כיס של קונה משפחתית במדינת ישראל, באותה שנה, בה נפלה על ישראל סופת ההוריקן טסלה, אי אפשר לנצח אותה. קבלו את אוטו השנה של ישראל 2022, טסלה מודל 3. אהבתם את הסרטון שעשינו? רוצים להישאר מעודכנים בכל הסרטונים שאנחנו עושים? ייכנסו לעמוד אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. קלינג!